זה באמת פלא. פלא גדול איך פרעה שלפני כמה ימים מתחנן, משתחווה לבני ישראל, קומו צאו מתוך עמי. ממש שמח מצרים בצאתם. המצרים שמחים שהם יוצאים, ברוך השם. מכת בכורות, זה לא נעים. ולא פחות, לא עובר שבוע, ומצרים רודפים אחרי בני ישראל להחזיר אותם למצרים. מה זה הדבר הזה? הפלא הגדול, שזה גורם גם, קורה גם לקורש. כן, קורש זה שאומר במילים הכי גבוהות ויפות, מכתב לכל העולם, לכל האנושות. היהודים תעלו לארץ ישראל, כך השם ציווה אותי לבנות את הבית אשר בירושלים. פחות משנה, חוזר בו, מתחרט. אבל זה לא קרה גם רק אז, זה גם קרה בדורנו. כן, שבה הצהרת בלפור, 1922 למניינם, שארץ ישראל, מנהר פרת עד נהר מצרים, תהיה לעם ישראל בית לאומי לעם היהודי, ולא מחליט את זה בלפור לעצמו, מחליטה האימפריה הבריטית, שהיא אימפריה שהייתה אז הגדולה בתבל, מצטרפים אליה אחר כך חבר לאומים. חבר לאומים זה מוסד של כל האומות המנצחות במלחמת העולם הראשונה, וכולם מצטרפים להכרזה ארץ ישראל לעם ישראל, והנה לא עובר יותר מדי הזמן, הם מתחרטים, הם בהתחלה אומרים, טוב, את עבר הירדן המזרחי ניתן לאבדאללה. חותכים חצי מארץ, לא חצי, הרבה יותר מחצי מארץ ישראל. אחר כך, גם בתוך הארץ, מונעים את העלייה, מונעים את ההתיישבות, מונעים את ההגנה על החיים, מחזקים את הערבים, נותנים להם להיכנס לארץ כמה שהם רוצים. מה קרה? אומר רבי הרב חרל"פ, זה סדרו של עולם. סדרו של עולם זה תהליך מורכב שמצד אחד הוא תהליך שמיועד להשפיע על כל יושבי תבל, לא רק על העם היהודי. אז לכן כולם צריכים להיות שותפים בו. מצרים צריכה להיות שותפה בו בתהליך הזה. אבל הם חייבים להבין שזה לא מהלך שלהם. זה לא פרעה החליט שאנחנו יוצאים ממצרים וזה יצאנו ממצרים. אלוקים הבטיח לאברהם, זה תוכנית אלוקית. יש לא מתבלבל לחשוב שאנחנו תלויים בחסדיהם של פרעה או קורש או בלפור או האימפריה הבריטית. בהקדש הוא אומר, איתכם ובלעדיכם זה יקרה. אני רוצה אבל שתהיו שותפים בהתחלה, שתבינו שהגאולה הזאת היא לא אירוע של עם ישראל, אלא היא אירוע עולמי. אירוע עולמי שאתם שותפים בו. כך ההתקדמות של עם ישראל תהיה קשורה להתקדמות שלכם, תמשוך אתכם אחריו, כי אתם הייתם חלק ממנו. וזה מעניין לראות איך ההיסטוריה חוזרת, איך אותו אירוע שקורה ביציאת מצרים, חוזר בבית שני וחוזר לקראת הבית השלישי. יהי רצון נזכה לעוד גאולה שלמה במהרה בימינו אמן. רגע של חוכמה, רגעים קצרים ומשני חיים. הצטרפו אלינו, הרשמו לערוצי רגע של חוכמה ביוטיוב, בפייסבוק, באינסטגרם ובוואטסאפ.